להיות הבן זוג שלך מרגיש כמו חלום. חלום שהתגלה בעודנו רצים חופשיים בשדות ליבנו הפתוחים לרווחה. זה לא קל לדבר על אהבה כשהיא בעודה עושה את קסמה הייחודי שמיוחס אלינו בלבד. כשהמילים מרגישות כמו מרחב קטן מדי לבטא את מלוא המרחב שקיים בקוסמוס הזה שיש ביני לבינך. אולי זה מפחיד שיתפספסו המהויות האמיתיות של האהבה שלנו. שיותר מדי זרות תיכנס לנו פנימה, למקום הטהור והמקודש שיש פה. מילים ומחשבות הם בכלל דבר זר, במיוחד אנשים שגדלו בעולמות בשפות שונות, שהחוויה שלהם בעולם היא של זרות מסוימת, אבל במיוחד כי איתך אני מרגיש בבית. בבית כמו שלא הרגשתי מעולם. בית שאני מפחד ללכלך, להראות לעיני כל, לתת לכל תשומת הלב הזאת להיכנס. למקום שאותו תמיד רציתי להסתיר מהעולם האכזר הזה, מקום שלא הרגשתי שאנשים ראויים לראותו. לפעמים חושבת שאני מסתיר מאחרים ומפריד אותנו מהעולמות שלי עם העולם החיצוני. והאמת שאולי את צודקת. אבל זה לא בגללך. זה כי נכנסת לחדר בתוכי שנשאר נעול מאחורי דלתות ברזל, כשצעקות שבר בקעו ממעמקי הלב שלי. כשחוויתי אכזריות אנושית אמיתית, ומתוך כבד של עלבון והשפלה, החלטתי שלעולם לא אסכים להיות נראה בפני העולם הזה שוב. אבל את יודעת, אני אומר לעצמי איזה זכות יש לי שלא להראות את מה שהבריאה היפהפייה הזאת יצרה. את המפגש שיקומים הזה שיוצר אינסוף ממשי בחיינו, ומייצר עדבות של השפעה לכל רובד בנו. אני חושב שמגיע לעולם ליהנות מאיתנו, בכדי שאנחנו נוכל ליהנות ממנו בחזרה. כי לשים את הלב על השולחן, מתוך חוויה של רכות ושל ביטחון מחודש כבוגרים, זה המהות שלשמה הגענו הנה. לחפש את הדרך אליו בתוך ההריסות הנוראיות של העולמות שהתפרקו ונבנו מחדש לאורך החיים. באבי שלי, אני מבקש לספר לעולם כמה נצח אנחנו, ולתת לאין סוף להיות האור שידריך אותנו לתמיד.